היי חבר'ה, שלום, עודד שובל, חברת אלבריה. שוק ההון ושוק המטח מאוד מבלבלים, ולכאורה אין סוף ללימודים. אתם כל פעם לומדים, רואים שקשה לכם, מפסידים, ואז הולכים ללמוד משהו חדש, נרות יפנים, תבניות הרמוניות, גלי אליות, עוד אסטרטגיה, עוד רובוט. אין לזה סוף, ועדיין זה לא הולך וזה קשה. תראו, אני גיליתי התנהגות מאוד מיוחדת של השוק בשנים האחרונות, ואני רוצה לחלוק אותה איתכם. אם אתם לא מכירים את שוק המטח, אני אתן לכם קורס וידאו שלם על מנת להכיר את שוק המטח, אבל תפעלו רק על בסיס מה שאני אראה לכם. אני אראה לכם את רזיאל. זה התנהגות שוק באמת פנומנלית, פשוט מדהימה עד כדי צמרור, שאתם תראו איך השוק מתנהג בלי כלים טכניים, בלי מתנדים, בלי רובוטים, בלי נרות יפנים, שום דבר. יש קשר אמת לתורת הגלים, אבל לא צריך להכיר את תורת הגלים על מנת לפעול על בסיס דרך העבודה הזאת. אני אתן לכם ספר ממש שכתבתי רק לרזיאל, וכותר DVD מאוד מפורט שיעזור לכם לעבוד רק עם זה. אם תתחייבו לרזיאל, הוא יפצה אתכם ויתגמל אתכם בגדול. עכשיו, גם אם אתם לא מכירים את השוק הזה, זה הזדמנות פז עבורכם. גם אם אתם בשוק ההון וסוחרים המון זמן בשוק ההון, במניות, מדדים, הזדמנות פז עבורכם. השקעתם המון, המון זמן והמון כסף. תעשו עוד צעד אחד. בואו להכיר את רזיאל, שימו את הכל בצד, תעבדו רק איתו. אני מבטיח לכם, פשוט, אתם תראו איך העולם שלכם משתנה, עולם המסחר שלכם משתנה, החשבון שלכם משתנה. זה לא איזה גימיק, דבר אמיתי, יש בו גם היגיון, ואני אראה לכם בכותר DVD למה זה קורה, כיצד זה קורה. אז בואו תגיעו לאתר אלבריה, או תפנו אלינו לקבל מידע. יש לכם פה הזדמנות אמיתית, פשוט לשים את הכל בצד, להפסיק את הבלבול, לעזוב מה שקורה בעולם, ולראות התנהגות מדהימה על פני הגרפים. אני אראה לכם אותה בצורה מסודרת, שלב אחרי שלב, בכותר DVD שנשלח אליכם בדואר רשום, פלוס כמובן ספר שמצורף. אל תגידו אנחנו יודעים את הכל. אל תגידו אנחנו מכירים. אל תגידו לא מאמינים. אל תגידו נמאס לנו. בואו תשמעו מה יש לי לומר לכם. אני מזמין אתכם לאתר אלבריה. אני מזמין אתכם לבקש מאיתנו מידע על רזיאל. תודה רבה לכם ושיהיה לכם בהצלחה. להתראות. ביי ביי.